לרגל יום הולדת ה-70 של ביתי הבחורה עדנה, אני רוצה לאחל לה עוד הרבה שנים טובות, בריאות ומזל בחיים. עדנה היא נולדה בין שתי תקופות היסטוריות. תקופה אחת זה תקופת השואה, בתקופה שנייה זה הקמת מדינת ישראל, ייסוד מדינת ישראל. אין הרבה בנות שיש להם אבא בגיל הזה, ואין הרבה אבות שיש להם בת בגיל הזה. של עדנה היו חיים טובים, ואני מאחל לה שזה ימשיך להיות ככה, ושתהנה מן החיים. עד 120 או 119. וגם אני מאחל לעצמי שאני אהיה ביום מולדת 80 של עדנה. אז להתראות, ביי נשיקות, אוהב אותה, אוהב אותה, אוהב את כל המשפחה. עדה, רציתי להגיד לך מזל טוב, באמת מאוד מאוד מרגש, שנת 70. אני זוכר את ההיכרות בינינו לפני מעל 50 שנה. זה עבר בכיף, תענוג לחיות איתך, תענוג להיות איתך, את אישה מקסימה. אני מאוד מאוד אוהב אותך עם כל האנושיות שלך והאהבה שלך לאנשים, למשפחה, לשכנים, לכל מה שאת עושה בחיים, זה פנטסטי. כל הזמן מתחדשת, כל הזמן יוצרת, מחשבת, חושבת על דברים חדשים, אוהבת את כולם, מהאיש הפשוט עד האיש המכובד, זה פשוט פשוט כיף של 50 שנה. עדנה, אחותי היקרה, מאחל לך 50 שנים נוספות של בריאות ואהבה לכל הסובבים אותך. אני בר מזל שהתברכתי באחות כזאת, אוהבת, נותנת, משקיעה בי ובכל הסובבים אותך. הקמת משפחה לתפארת, ואת אומנית מדהימה, עם יצירות מלאות רגש. ואני מאחל לך יום הולדת שמח והרבה מאוד אושר. אוהב אותך ומתגעגע אלייך ולמשפחה. עדנה יקירתי, אנחנו רוצים לאחל לך, סימה ואנוכי, המשך יצירה פוריה בכל אשר תעסקי, נחת גדולה מהמשפחה, שתמשיכי להיות עם כל המשפחה והנכדים ותהני מהם בכיף, יש לך משפחה נהדרת, המון המון בריאות, בשורות טובות, וכל אשר תרצי לא מיד. עדנה יקרה, את בת 70, זה לא של מה בכך, תמשיכי להיות כמו שאת קודם כל, עם הומור, מסתכלת על החיים קצת שונה מכולם. תאמיני לי, את מיוחדת, תישארי ככה. אני מאחל לך הרבה הרבה בריאות, זה הכי חשוב. ושתמשיכי לאייר, לצייר ולפסל ולעשות חיים טובים. שיהיה לך רק טוב, רק טוב. עדנה, התכנסנו פה אני ובצ'קי להגיד לך מזל טוב, לכבוד יום הולדתך. כן, לעדנה יש יום הולדת. עדנה בת 70, עדנה מזל טוב, שתמשיכי להיות כה מדליקה וחתיכה. עדנה, אני מאחל לך הרבה בריאות ואושר ותהנים הנכדים והתאומים שבדרך בעזרת השם, ותמשיכי לטייל עם גדעון שלא מפסיק לרצות לטוס כל היום, ואם יהיה לך זמן אני תמיד אשמח לקצת שושנים.
אז מזל טוב, אוהבים אותך. ביי ביי. בעולם שלך אני עומד בפתח, שומר הסף רק שאיש לא יפגע, ובעולם הזה אני נשאר לנצח, כך עם הביטחון שלה אני נרגע. אישה פרירית וחשופה, בחששות היא עטופה, נרגעת בשנייה מחיבוק ולטיפה, ואני שם לידה, אוחס בידה, נשאר ערני לסימנים של מידע, הם הקל ההליכה, אבן הפינה, אקשיב ואבין בדיוק כפי שמבינה, ומעונה לעונה בזהירות מתונה, נצעד בבטחה לדרך הנכונה, כי בעולם שלה אני עומד בפתח, שומר הסף רק שאיש לא יפגע, ובעולם הזה אני נשאר לנצח, כך עם הביטחון שלה אני נרגע. עדנה יקירה, מזל טוב, הגעת לגיל 70 המכובד, ובהחלט יש לך לפחות 7 סיבות נפלאות כדי להיות מאושרת. סיבה כנגד כל עשור. יש לך בן זוג נהדר, איש חייקך הנצחי גדעון, שאוהב אותך מאוד בכל מזג אוויר ובלי תנאים. יש לך משפחה נפלאה לתפארת. יש לך נכדים מדהימים ושובי לב. יש לך בית חם ונעים שבעקבות מגע הקסם שלך ראוי בהחלט לתואר הום סוויט הום. יש לך אנשים סביבך, חברות וחברים שאוהבים אותך, ובאוזניהם את יכולה להשמיע קול כאהבת נפשך וליהנות מכך שגם יש מי שמקשיב. יש לך מה שנקרא בספרדית בנדיצ'ס מנוס, ידיים ברוכות, כאלה שיש בכוחן לרקום ולספוג, לאפות ולבשל, לצייר, לקייר ולפסל, לצרף אבנים לכלל ביטוי אומנותי משמעותי, שלא לדבר על ללטף ולחבק ולגעת, כן, לגעת במגע הקסם שלך, שבהחלט מיוחד רק לך. ויש לך, וואלה, יש לך זוג עיניים, כן, זוג עיניים שהים והשמיים רקחו במינון מחושף את צבען הכחול, והן יודעות לנצנץ על סוד הקסם של אותו נצנוץ ועל נפלאותיו, אספר אולי בעשור הבא. מאחר ובמספר 7 הסכינן, אחדל פה. ואם רצית לשאול למה רק 7, אל תדאגי יקירה. מבטיחה לך שכשמדובר בך ועם כל היופי הזה על סוגיו השונים שאלוהים חנן אותך בו, אין ספק שעוד היד נטויה והמילה רק בהחלט מיותרת. שיהיה לך מזל טוב, בריאות ושמחה ורק ימים טובים ומיטיבים. טוב, עדנה שיקרה, אז קודם כל תדעי שזה הסרט השני, יש עוד אחד שלגיל זה לא התאים, אז את צריכה לראות גם אותו. ומזל, הרבה מזל טוב ליום הולדת שלך, ואני תמיד חושב עלייך ותמיד אוהב אותך, אפילו שאנחנו לא נפגשים כל כך הרבה. חשבתי שאולי נצליח להיפגש פה באיסלנד, אבל בסוף אתם עושים אחרי שאנחנו חוזרים. אז שיהיה לכם כיף כמו שלנו. אוהב, אוהב, אלון. עדנה שאהובה, מזל טוב ליום הולדת. וואו, מזל טוב עדנה, sorry we're not with you. לא, אני הייתה. You are going to be with it. Okay, have a great day. אוהבים אותך מאוד יקירה, ורק בריאות, עושר ואהבה ונחת מכולם. ביי יקירה. All the very best, bye. He came into our life, Edna, and from that day we knew, we found a special friend that we love through and through. Happy birthday, happy birthday, wish you nothing but health and love. 8 days a week, 8 days a week, until 120. 8 days a week, we wanna wish you all the best.
בגינה של הבניין שלנו, שבו הכרתי אותך, וגרמתי לבוא לגור פה, וקודם כל תודה, כי אני שמחה מכל רגע שאני גרה בבניין, ועוד יותר שאני גרה בקומה השישית ואת בחמישית. אז הנה, הגעת ל-70, ויש לך יום הולדת, ויש לה הזדמנות לברך אותך, מה לאחל לך, יש כל כך הרבה דברים שהייתי רוצה, אבל בשנה האחרונה את הופכת את האומנות שלך לרמה של אומנות. וזה דבר נהדר בגיל כזה להגיע לרמה כזאת. אז אני מאחלת לך שתמשיכי הלאה. ותהני מהמשפחה, מהנכדים, מהחיים, תהי שמחה, ותמשיכי לעשות אומנות יפה. מחווה אוהבת אותך. בדרך כלל, אבל לשבת אנחנו חורגים וליום הולדת הרבה אושר, שמחה, ים כל יום וכל טוב. עדנה היקרה, נפעם ונרגש, מאוד חונקות עגרוני. כאן בחוף הצוב שמעתי שעד בת 70, אלופת האבנים, האישה המעניינת ביותר בחוף הצוב, ואני מאוד מאוד נרגש בשביל זה. אני חושב שעשית כאן היסטוריה בחוף הזה, ואני מאחל לך שתעשי את זה עוד 20, 30, 40 שנה לפחות. מינימום. מינימום. יש לך הרבה חברים פה, ואני ביניהם. יש לי בבית אוסף אבנים שנתת לי, ואפילו אלבום ביום ההולדת. אז עדנה, שיהיה לך מזל טוב, ביי ביי ולהתראות. תודה. עדנה המקסימה, אני יחד עם חברייך הרבים בים, מלווים אותך כבר הרבה זמן בתחביבך. ליום הולדתך מאחל לך המשך יצירה מהנה, ושנמשיך להיפגש מדי בוקר בים. מזל טוב לך, והרבה שנים מאושרות עם גדעון. אדנה שיקרה שלי, את כולך לב ונשמה. אמא שאין כמוה מסורה. בת שקשה למצוא כמותה.
אישה כל כך נאמנה לבעלה. אין לי מילים להגיד עד כמה הקשר בינינו חשוב לי, ואני מאחלת לה בגיל 70 עוד הרבה שנים של חום ואהבה והצלחה בעיסוקייך הכל כך מרגשים. אוהבת אותך ומאחלת לך כל הטוב שבעולם. הרבה אהבה, נשיקות וחיבוקים. אני אשיר לך, בואי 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 בואי, אני אשיר לך, אני אשיר לך שיר על דברים שלא אמרתי לך, על מה שלא העזתי להוציא מפי. אני אשיר לך שיר על מה שלא סיפרתי לך, עם מנגינה פרטית שיר רק לך ולי. ואת שוב תעברי לך יפה ומרקדת, ושוב תלכי לך סתם לקנות זוג הגילים. אני אהיה הגיל בתנוך אוזנך הלילה, לשמור על צבעייך ילדה כמו הלב אבי. אשיר לך שיר על דברים שלא אמרתי לך, על מה שלא העזתי להוציא מפי. אני אשיר לך שיר על מה שלא סיפרתי לך, עם מנגינה פרטית שיר רק לך ולי. אני אפול לך כמו צמא אל המותניים, אני אהיה שבוי לך ואת לי מבצרי. אצבע לך בכחול את רוב ריסי עינייך, אני אוהב אותך ילדה יותר מאשר אותי. אני אשיר לך שיר על דברים שלא אמרתי לך, על מה שלא העזתי להוציא מפי. אני אשיר לך שיר על מה שלא סיפרתי לך, עם מנגינה פרטית שיר רק לך ולי. עדנה, לרגל יום הולדתך ולרגל פתיחת התערוכה המקסימה, אני מאחל לך שתמשיכי להיות אומנית במשך עשור הבא ועד 120. תמשיכי ליצור, תמשיכי ליהנות מהבעל המקסים שיש לך, זה שדואג בנוסף לכל עיסוקיו גם לעשות לך את התערוכה, ושנחגוג כולנו את החיים. היום גיל 70 זה גיל צעיר, ואת צעירה ברוכך, ואנחנו כולנו עוד נחגוג ונחגוג הרבה. מזל טוב, הרבה בריאות והרבה אושר מהמשפחה ומהנכדים הוותיקים ומאלה שבדרך. מזל טוב. עדנה, קודם כל בשעה טובה, פתיחת התערוכה, ובקרוב מזל טוב ליום ההולדת, ממש נראה כאילו זה לקראת זה. אנחנו מברכים אותך, חלי וזביק, שבזכותך אנחנו ביחד, כי ידעת לטוות קורים של קשרים בין אנשים הרבה לפני שידעת לטוות קורים של תערוכות, ואת מצליחה, הצלחת אז בזה ואת מצליחה היום בזה, ורק תמשיכי ככה עם הרבה בריאות ועם גדעון לצידך. עדנה החמודה, מזל טוב ליום הולדת מהבת הגדולה הגדולה שלך. נכון, מהבת גרעין. לא, בת גרעין שלי. אני אימא שלי. אה, אימא שלך. Edna, may we all live to be as charming and beautiful and young and elegant and charismatic as you when we are 70. Mazal tov. יום הולדת שמח, happy birthday, we love you. אני רוצה קודם כל להגיד לך שהעבודות מדהימות. דבר שני, אמן שנראה כמוך בגיל 70 ושיהיה לנו את כל האנרגיה. וזהו, רק המון המון שנים ארוכות ושמחות. ביי. נשיקות, תן נשיקה. תן נשיקה. עדנה, שמעתי שאת בת 70, מזל טוב, עד 120 שנה. חזק. אני אוהב אותך, וגם לי צריכה להגיד Happy birthday, Edna. Yom Haledet Sameach. We wish you a great day and trip to Iceland. Anachnu ohavim otach. Bli yadayich, ma hayiti ose ba'aretz. Neshikot. Bye.
קשה עם החדשות פה, אז לפעמים אני לוקח את האוטו ונוסע צפונה מהעיר לפני שעוד מלחמה תתחיל. והברכיים רועדות לי לרגע, קשה לי להקל את מה שאני שומע עוד מאותו הפזמון, ישראל, סוריה, לבנון. אני חייב להתנתק, היה דיון מרתק, הכל נשמע לי כמו הזקה. חייב לחבות רעשים מאומות, צריך שיר להפיק את המועקה. אז שים לי איזה ארי ככה להירגע, תן לי להניח את הראש דקה, שים לי איזה זוהר לרגע בקטנה, משהו נעים לנשמה. שים לי איזה מרשות של תקווה, תזמון אחד נעים עם קצב מנגינה, תן לי להניח את הראש דקה. קשה קשה היום שלי, יש את העניין הזה הכלכלי, וכולנו חרוצים אך בינינו, אנו עובדים עובדים אבל עובדים עלינו, אז מחכים למזל בתורים ומבטיחים עוד חלומות לילדים. כולם מדברים על בית וגינה, שוברים חסכונות ואין מספיק גם לדירה. אני חייב להתנתק, היה דיון מרתק, הכל נשמע כמו הזקה. חייב לחבות רעשים מאומות, המוזיקה תפיק את המועקה. שים לי איזה ארי ככה להירגע, תן לי להניח את הראש דקה, שים לי איזה זוהר לרגע בקטנה, משהו נעים לנשמה. שים לי איזה מרשות של תקווה, זמון אחד נעים עם קצב מנגינה, תן לי להניח את הראש דקה. עדנה יקרה, המון מזל טוב ליום הולדת ה-70. אני מאחל לך המון אושר, בריאות, שלווה ונחת מהמשפחה. אני גם מאחל לך שתמשיכי ליצור יצירות אומנות מכל הסוגים בצורה כל כך מיוחדת ואוהבת. אני אנצל את ההזדמנות גם להגיד תודה על הקבלה שלך אותי למשפחה בצורה כל כך יפה, ועל התמיכה בי ובשיר. אני אוהב אותך מאוד ומאחל לך ולנו עוד הרבה שמחות ביחד. מזל טוב! עדנה חברתי, עדנה המחותנת, מזל טוב, איזה כיף לראות אתכם, איזה כיף לבלות אתכם, תערוכה נהדרת, ושנמשיך להיות סבים וסבתות יחד. שלום. Happy birthday, Edna. We hope you have a wonderful 70th birthday. It's a huge milestone and you don't look a day over 50. We love you and we miss you and we'll talk to you very soon. עדנה היקרה, המון המון מזל טוב, מזל טוב ליום הולדתך. הצבת נפלאה, מלאת בטוב לב ונתינה אינסופית. מאחלת לנו יחד המון שנים של כיף והנאה. מזל טוב. לסבתא, יום הולדת 70 שמח. את הסבתא הכי נהדרת, מדהימה ויפה בעולם. סבתא, תודה על הכל, אני אוהב אותך הכי בעולם. תמשיכי להיות יצירתית, חכמה, מצחיקה, אופנתית, בשלנית, ומכינת העוגת שוקולד הכי טעימה בעולם. תמיד כיף לי להיות איתך. אני רק רוצה להגיד לך באמת תודה רבה על הכל, ואת הסבתא הכי טובה בעולם, והכי כיף לי להיות איתך. אני אוהבת לבשל איתך, לצייר איתך, לצייר איתך יצירות, בסתר ללכת איתך בים, ואני מקווה שמתפגש איתך בעולם. אנחנו מאחלים עוד הרבה חוויות איתך ביחד. אוהבים אותך המון המון המון. אחי בעולם, אופיר, ליאור ואחי. שבא ו... מזל טוב סבתא. יש. מזל טוב סבתא. מזל טוב סבתא. מזל טוב סבתא. סבתא מזל טוב סבתא. מזל טוב סבתא. מזל טוב סבתא.
היי אמא, רציתי לאחל לך הרבה מזל טוב ליום ההולדת, לאחל לך כל טוב, שיהיה רק חדשות טובות השנה, שתמשיכי להתפתח בתחום האומנותי. אנחנו תמיד אוהבים לבלות ביחד וליהנות מהמתאמים שאת מכינה. זהו, שתמשיכי לעשות חיים, לטייל בעולם, לעשות ספורט. אנחנו אוהבים אותך מאוד ומקווים שנחגוג עוד הרבה ימי הולדת כאלה ביחד. זהו, באהבה, רון. אמא יקרה, מזל טוב. את הדוגמה לכך שה-70 הוא ה-50 החדש. מזל טוב ואהבה גדולה ליום ההולדת ה-50-70. כיף גדול לחוות איתך את היום-יום שלך, את היכולת שלך להתחדש ולהתרגש. להתרגש בדרך השמורה, בדרך כלל לילדים. תודה על היותך עוגן משמעותי בדרך שהובילה אותי למקום הטוב והשלם בו אני נמצא. שמח לעוד הרבה שנים של יום-יומים והרבה התרגשויות גדולות וקטנות. אוהב מאוד. אימוש, עברו 10 שנים מאז הסרט האחרון שעשינו לך לכבוד יום הולדת 60, ומאז קרו מלא דברים, נולדו לך עוד נכדים, טיילת בעוד מלא מקומות, אני התחתנתי ומצפה למשה ומוטי החמודים, הכרת עוד הרבה חברים חדשים, אנשים שהפכו להיות מאוד משמעותיים בחיים שלך, ולמרות שזו הקלישה הכי גדולה, אבל במקרה שלך זה ממש נכון, זה כאילו יום לא עבר מאז יום הולדת 60, מבחינת עד כמה שאת נראית צעירה ונראית מדהים, מבחינת חדוות החיים שלך והנהנתנות שלך, מבחינת זה שאת מגלה עדיין את העולם ואת עצמך ועוד דברים חדשים ונהנית מזה, ואני מאחלת לך שזה רק ימשיך ככה, כי זה בעצם מי שאת, וזה מה שכל כך מדהים בך. אני אוהבת אותך מאוד, ומאחלת לך הרבה הרבה מזל טוב. מאחלת לך שתמשיכי ליהנות מכל דבר שאת עושה ומכל מי שאת פוגשת, ולהתעניין בכל כך הרבה דברים. ואני מאחלת לנו עוד הרבה חוויות משותפות והרבה ביחד. אוהבת אותך. עדנה יקרה, כאן עמרי גליקמן מהתקווה 6. אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב לכבוד יום הולדתך ה-70, המשך יצירה פוריה, עושר, בריאות, נחת והרבה השראה מכל מקום, באהבה גדולה ממני עמרי. הנה אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן, אלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן. באתי להבין את הייעוד שלי, מה המטרה של הביקור שלי, אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי, מי ילך איתי, האם זה אמיתי, והכל עוד לפניי, מולם רצים מהר מדי, הם מנסים אז בוא נראה מה אני יכול ומה אני רוצה, ללכת על בטוח או על הקצה, מה שירצו או מה שארצה, צד מרצה או צד מרוצה, כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. מזל טוב לעדנה לגיל 70, אוהבים אותך מאוד, רזה השחר. עוד אחת. מזל טוב.